היום אנחנו נלמד בצד דף י"ט, השיעור היום מוקדש על ידי ג'ואנה רום, לעילוי נשמת אמה רוזה רום. Okay, אנחנו מתחילים עם ברייתא, רק שנייה, כן, היינו בתחילת הדף, תנו רבנן. היינו באמצע נושא של תפילת כלים ביום טוב, אז תנו רבנן, כלי שנטמע מערב יום טוב, אין מטבילין אותו בין השמשות. אם יש כלי שבעצם כן נטמע כבר לפני, אז אסור להטביל בין השמשות, כנראה מדובר ביום טוב. Okay, למה אסור להטביל בין השמשות? אז זה שאומר בפשטות, הוא ספק יום, ספק לילה, ונמצא מטביל ביום טוב. כן? יש בעצם לכאורה עניין שכבר, זה כאילו יום טוב כבר. רבי שמעון שזורי אומר, אף בכל אין מטבילין אותו מפני שצריך ערב שמש. רבי שמעון שזורי אומר, יש בעיה אחרת, שבעצם כל כלי זה כמו בן אדם, בן אדם נטמע. הוא הולך או היא הולכת למקווה בבוקר, כן, אנחנו לא מדברים על נידה ויולדת שהולכות בלילה, אבל באופן כללי הטובלים, טובלים ביום, וצריכים לחכות עד הערב שמש, עד ששוקעת השמש, בכדי להיטהר. עכשיו אנחנו לא יודעים מה זה שקיעת השמש, האם זה תחילת שקיעה לפני בין השמשות, או סוף שקיעה אחרי בין השמשות. אז לכן הם אומרים, אם יש כלי שנטמע והוא מדביר בין השמשות, הרי הכלי הזה דורש הרב שמש, שזה יכול להיות בתחילת השקיעה. זה ספק יום, ספק לילה. אם כן, בואו נגיד שאני תובלת את זה, אני אחשוב שאולי מותר לי היום, כי אני אחכה עד צאת הכוכבים ומצוין. אבל בעצם אולי הרב שמש כבר היה לפני. ואם כן, אפילו ביום חול אסור לי לדבור כלי דווקא בשעה הזו. כי בעצם אני אצטרך לחכות על המחורת לערב שמש, ואולי אני אתבבר ואחשוב שכבר יש הערב שמש ואני לא צריכה. שזה כבר, כן? אז בעצם, רב שמעון שזורי אומר, זה בעיה כללית, זה לא בעיה של, או, זה יום טוב, וזה ספק יום, ספק לילה, אולי כבר נכנסה יום טוב. אלא זה בעיה אחרת שהכלי צריך הרב שמש, ואולי מי שטובל לא ידע את זה ויחשוב שמותר לו באופן מיידי. והוא לא מבין שהוא בגלל הספק צריך לחכות עד המחורת. אז בעצם אומרים, בשעה הזאת ביום אי אפשר, אפשר כבר אחרי שזה לילה, אפשר בבוקר למחורת, אבל תחכו כי לא רוצים שאנשים יתבלבלו. בתנא קמא לא בעיה הרב שמש, אבל רגע. אם כן, תנא קמא שאומרים שזה רק בעיה ביום טוב, מה? לא חושבים שיש בעיה ביום חול? לא חושבים שזה דורש הערב שמש, ואם כן, אסור עכשיו להטביל כלי. אז אמר רבא, אז עכשיו נביא שני הסברים אחרים. כאילו, הסבר ראשון שזה נקודת המחלוקת. האם צריך ערב שמש, האם לא, וזה קצת בעייתי, כי זה דמידאורייתא שזה צריך ערב שמש, אז לא יכול להיות. אז רבא כרגע יביא, השכחתינו לרבנן דבי רב, דיית וקמרי. רבא אומר, אני ראיתי את הרבנים בבית רב, שהם יושבים ואומרים ככה, כאילו הם מסבירים את המחלוק בצורה אחת, ואני אסביר את זה בצורה אחרת. אז בואו נשמע קודם מה הוא שומע מבית רב. במחשבתו ניכרת מתוך מעשיו כמפלגת. Okay? לפי שני הסבירים, זה יהיה מקרה מאוד ספציפי, okay? לפי הרבנים בבית רב קצת ספציפי, לפי רבא, זה יהיה אפילו מאוד, כאילו הרבה יותר מצומצם. כאן מדובר היחידה ממה המקרה, כגון דנקית מנה בידה, ורחית ועזר בין השמשות. המקרה הוא שמישהו רץ בין השמשות בכדי להביא משהו למקרה, okay? בזה שהם, בואו נדבר איפה המחלוקת, ביום חול. האם מותר להגביל כלי ביום חול, או אי אפשר בבין השמשות. אז כרגע אומרים בבית רב, מחלוקת רק במקרה שהבן אדם רץ למקרה. עכשיו, בואו נחזור למשפט הראשונה כאן. במחשבתו ניכרת מתוך מעשיו כמפלגה. האם אנחנו יכולים ללמוד מזה שהוא רץ משהו לגבי ההלכה או לא? אז בואו נראה. מר סבר, היי דקראית ואזיו, זה שהוא רץ, זה מעיר על משהו, נכון? אנשים בדרך כלל לא רצים. זה שהוא רץ, זה מעיר על כך שמה, מידי יד דבעי הרב שמש. הוא יודע שזה דורש הרב שמש, בגלל זה הוא רץ. כן, כי הוא מבין שאם אני לא אספיק לפני הרב שמש, שזה יהיה בעיה. ואם כן, אם הוא יודע
שיש עניין של הרב שם, שאנחנו לא מודאגים, שכאילו מה יקרה? הוא יסתכל, כן, הוא רץ, זה בסביבות הרב, כן, בין השמשות. הוא ירוץ, ואז הוא, כן, הוא ידע בדיוק האם היה הרב שמש או לא, ואם הוא לא הספיק. אז הוא ידע, ואין חשש שמה הוא ישכח או לא יזכור שיש הרב שמש, ואם, כן, אם הוא טובל, הוא יחשוב, מטביל את הכלי, הוא יחשוב שיהיה מותר. הוא יסתכל בשמיים ויראה אם כבר היה הרב שמש כשהוא הגיע לשם, אז הוא יחכה למחר, אם לא, לא. אבל זה שהוא רץ מעיד על כך שהוא מודע מאוד להלכה. אם כן, הוא יקפיד. אבל, מה סבר? מחמא מלאכתו הוא דקראי. מה, אנחנו רצים כל הזמן, כאילו אנשים רצים לכל מיני דברים. הוא רץ אולי בגלל שרוצה לחזור לעבודה, או רוצה להספיק משהו. יש כל מיני סיבות למה הוא רץ. אז אי אפשר להגיד, מחשבתו ניכרת מתוך מעשיו. מי יודע למה הוא רץ? Okay, זה נושא מאוד מעניין, זה מופיע, יש סוגיה מפורסמת בגיטין גם, שמישהו רץ באיזשהו מקרה, והם חושבים, האם זה מגלה את דעתו, לא מגלה את דעתו, כאילו למה הוא רץ? זה אם הוא רוצה לבטל את הגט, או לא רוצה לבטל את הגט, יש כל מיני עניינים. יש סיפורים בכלל שם גם, לגבי מישהו שרץ, האם אנחנו יכולים ללמוד ממה עשיו או לא. זה מה שהרבנים אמרו בבית רב. עכשיו, רבא סיפר לנו את זה, אז רבא ממשיך ואומר, ואמינו לו, אנא, אני אמרתי להם אבל, במחשבתו ניכרת מתוך מעשה, דכולי אמה לא פלי. כאילו, זה לא נושא המחלוקת שלהם, אוקיי? רשי אומר, אז מה זה אומר? מה, כן או לא? אז רשי אומר, דכולי אמה לא פליגי, מדרגים הרבה שורות, ברשי רואים, דיבור המתחיל, דכולי אמה לא פליגי, דוודאי ניכרת באיניש דאמה, היי גבר, כאילו הוא אומר, ברור שניכרת שהוא יודע בדין הרב שמש, אבל כי פליגי כגון דאיתמי בפחות מכעדשה, זה יוצא מאוד מעניין, מאוד יצירתי הפתרון הזה. הוא אומר, מה היה מקרה שהבן אדם הולך כן, לטביל כלה במקווה, ובין הכלים שיש לו, יש משהו שנטמע בפחות מכעדשה של שרץ, ועד לקמי דרבנן לשיולי, בפחות מדעד כעדשה איתמי או לא, יש דין מדרבנן, למדנו על כל השיעורים, שזה אפילו הלכה למשה מסיני, כן, ששרץ מתמי בכעדשה. אז זה הדין. עכשיו, הבן אדם הזה לא יודע את הדין. הוא היה משהו שנטמע עם איזשהו משהו שהיה תמי, כן, עם שרץ, שהיה בגודל מאוד קטן, פחות מכעדשה. והוא הלך לשאול את הרב, האם זה... האם אני צריך להדביל את הכלי הזה או לא? עכשיו, מה הקשר? אז מרץ סבר, מדהה לא גמיר, הרב שמש נמי לא גמיר. מאוד מעניין. הם אומרים, אם הבן אדם הזה שואל על הדין של כעדשה, כן, שהשרץ מתמה בכעדשה, שזה דין די בסיסי וידוע, אם הוא לא יודע את זה, הוא בטח לא יודע לגבי הרב שמש. ומרץ סבר, ההוא זה לא גמיר, הערב שמש גמיר. הדעה השנייה אומרת, מה לא, אם הוא יודע את זה, הוא לא יודע את כעדשה, אבל הוא בטח יודע הערב שמש, זה לא קשור, כן? זה מאוד מעניין. לכולנו, אנחנו, כן, כולנו לומדים, יודעים, יש דברים שאנחנו יודעים, ויש דברים לפעמים שאנחנו לא יודעים, פתאום שומעים איזשהו הלכה שאף פעם לא שמעו על זה, או... כאילו, זה לא אומר, זה שמישהו לא יודע דבר אחד, זה לא אומר שהוא לא יודע דבר שני, ולא רק זה, יש הבדל בין הרב שמש לגבי תומעה בקדשה. תומעה בקדשה לא מופיע בתורה, זה דין, כן, זה הלכה למשה מסיני, אבל זה לא מופיע בתורה. דין הרב שמש מופיע בתורה. ולכן, כן, הוא בא השמש ותהל. אז לכן הם אומרים, זה שהוא לא יודע אחד, זה לא מעיר כך שהוא לא יודע את השני, אם כן, אנחנו יכולים להניח שהוא כן יודע לגבי הרב שמש, וזה תנא קמא בעצם שאומרים, שרק אסור להדביל בין השמשות ביום טוב, אבל ביום חול מותר, אנחנו לא מדגים, אבל שוב, צמצמנו את המחלוקת למקרה כל כך יחידאי, או כאילו, לא יודעת כמה פעמים זה קורה, שגם הבן אדם רץ, וגם הוא שואל שאלה על פחות מכעדשה, או אולי זה רק שהוא שואל על פחות מכעדשה, ולא רץ, אבל בעצם אפשר להגיד, אפילו אם זה רק זה, עדיין, כן, האם זה מעיל על כך שהוא לא יודע משום הרב שמש, ואם כן, אנחנו חייבים להגיד, אתה לא יכול לתבור בכלל, כי אתה לא יודע שתצטרך לחכות למחר, או לא. אוקיי, זה, כן, יצרנו בזה מחלוקת
מעניינת, כן, כי זה לא היה נשמע כפשט המחלוקת. ומטבילים מגב לגב. עכשיו חוזרים למשנה, כדי להבין את ההלכות, מטבילים מגב לגב ומחבורה לחבורה. כן, אז למדנו שהם מטבילים כלים, אבל כן מותר, כן, למה לא מטבילים כלים? כן, ראינו ארבע אפשרויות, או כי זה מתקן כלי, או כמה עוד אפשרויות שונות, שראינו כל מיני גזרות. עכשיו אומרים, אבל יש סיטואציות שאנחנו כן מתירים ביום טוב. או בשבת שחל ביום טוב, בערב יום טוב. תנו רבנן, כיצא מגב לגב, אז עכשיו נביא ברייתא ששם מסבירים בדיוק מהם העניינים שמופיעים במשנה האלו. הרוצה לעשות גיטו על גב כדו, וכדו על גב גיטו עושה. כן, לא יודעת אם זה פתר את הבעיה בשבילך, כאילו זה לא היה מובן מהמשנה, גם דבר זה לא בדיוק מובן, ויש מחלוקת בין המפרשים, כיצא מסבירים, מה זה לעשות גיטו על גב כדו, אז רשי אומר, כן, הוא מסביר בצורה אחת, שורה שנייה רחבה ברשי, מי שהיו כליו טמאים, והטבילם לדעת דריכת זיתיו, ונמלח לעשות גיטו, כן, קודם הוא עשה את זה לדריכת הזיתים, אחר כך הוא עשה את הכלי ליינו. עושה גיטו אגב תפילה שהטביל לשם כדו, ואין צריך לחזור להטביל לשם גב. בעצם, מבחינת הדין, זה בסדר, לא צריך תפילה למצווה ספציפית, כן, או למעשה ספציפית. אבל מה? הבן אדם הזה רוצה להחמיר ולטבול את זה שני. אז רשי אומר, והיית תפילה שנייה, הבא להחמיר על עצמו ולהטביל, קטן עם התניתן שהוא מטביל ביום טוב, שאין כאן תיקון כלי, ואין התפילה שאינה צריכה. אני רוצה להחמיר על עצמי ולעשות תפילה, למרות שאני באמת לא חייב. אז בא רשי ומסביר, זה הסיבה שמותר לו לעשות, כי הוא לא באמת עושה כלום, כן? זה חומרה. אז הוא בעצם מתקן את זה, אבל לא לממש צורך מסוים. רמב"ם ואחרים מסבירים בצורה אחרת. כאילו, כי יוצא לרש"י משהו מוזר, הם עושים תפילה ללא שום צורך, וזה בדיוק העניין שרש"י אומר, בגלל שזה לא ממש לשום צורך, אז מותר. אבל אחרים אומרים לו, לא, מדובר שהיה, הוא עשה את זה בוא נגיד, לתהרה, לתרומה, ועכשיו רוצה לקודשים, כאילו הוא רוצה לעלות ברמה, אוקיי? שהוא צריך את זה למשהו שדורש יותר טהרה. והחכמים קבעו שיש לעשות תפילה כזו. בגלל שזו לא תפילה שחייבים מדאורייתא, הרי הרבנן לא גזרו על זה והטילו. כן, זה עוד דרך להסביר. אז זה כן משהו שנדרש להלכה, אבל בגלל שזה רק מדרבנן, אז רבנן הטיל. טוב, כיצא מחבורה לחבורה, היה אוכל בחבורה הזו, ורוצה לאכול בחבורה אחרת, הרשות בידו. אז גם כאן רש"י מסביר בצורה שלו, והרמב״ם ואחרים מסבירים בצורה שלהם, שהאם מדובר שהוא רוצה בחבורה אחת לקורבן פסח, כן, והוא רוצה לשנות חבורות, הוא רוצה להדביל את הכלים שנית בשביל הכוונה שהוא יהיה בחבורה אחרת. אז גם דבר זה לא נצרח להלכה, ולכן מותר לו דווקא לעשות, כי זה לא ממש תפילה. שוב, הרמב״ם ואחרים מסבירים לו, הוא בחבורה של אלו שאוכלים תרומה, ועובר לחבורה של אלו שאוכלים קודשים, או משהו כזה, וכן, הוא רוצה לעלות ברמה, אותו דבר. אוקיי, משנה הבאה. המשנה הזאת קצת מבורבלת, כי נראה כמו כמה דברים אחרים שראינו במשניות, מחלוקות בין בית שמאי ובית הלל, יש מחלוקת בדיוק על מה הם חוקים. אז בית שמאי אומרים, לפי המשנה כתוב, שהם חוקים דווקא במקרים מסוימים ולא באחרים, ונראה גישות אחרות בתנאים בהמשך. בית שמאי אומרים, מביאים שלמים, ואין צומחים עליהם, אבל לא עולות. אם אפשר להקריב, איזה קורבנות מותר להקריב ביום טוב? אז אומר בית שמאי, אפשר להקריב קורבנות שלמים. למה שלמים? כי הבעלים אוכלים, אם כן זה חלק מאוכל נפש. אבל אין עושים פעולת צמיחה. כן, שאדם סומך, כן, הוא סומך שני ידיו על הקורבן. אסור לעשות את זה ביום טוב, למה? כי זה סוג של שימוש בבהמות, שאסור לעשות ביום טוב. אבל לא עולות. אבל אסור להקריב, אז מותר קורבנות שלמים, אבל לא לעשות צמיחה. ומותר, אסור להקריב עולות, כי הכל עולה, הקדוש ברוך הוא, כן? אז אין שום אוכל נפש בעניין, ולפי זה אנחנו מדברים, ברור שאנחנו לא מדברים על קורבנות עולה כמו קורבן התמיד, והקורבנות שחייבים ליום טוב, אנחנו מדברים על קורבנות נדבה, כן, דברים שהם נוספים שלא חובת היום. ונראה בדיוק על איזה עולות חוקים, אבל בהחלט אלו שהם חובת היום, שזה
הקורבנות של המוספים, שהם קורבנות עולה וקורבנות תמיד, ברור שמותר, כל דבר חוץ מזה אסור. ובית הלל אומרים, מביאים שלמים ועולות וסומכים עליהם, לפי זה בית הלל מתירים הכל, גם שלמים, גם עולות וגם סמיכה. אז השאלה, על איזה עולות ואיזה שלמים אנחנו מדברים? יש הרבה אופציות, אז בואו נראה. בגמרא, בא אולה ואומר, אמר אולה, מחלוקת בשלמי חגיגה לסמוך, ועולת ראייה להיקרב. יש עוד קורבנות בנוסף לקורבנות מוספים, שהיו מביאים ברגלים, יש שלמי שמחה, שזה בעצם שלמי חגיגה, שזה קורבנות שלמים, שהם קורבנות חגיגה, למדנו את זה בפסחים, כן, שהיו מביאים בנוסף לחגיגת תתווה, אם זוכרים, שהם מביאים ביום הראשון של פסח ובשאר הימים, גם היו מביאים חגיגת י"ד, שזה היה כדי שיהיו לנו, יהיה לנו יותר בשר, שבמקרה ואין הרבה בשר ולא יכולים לאכול על הסובע את קורבן הפסח, אז היו אוכלים את החגיגה לפני, ואז את זה, אז זה מיועד לאנשים לאכול ברגע. אז אומרים, המחלוקת זה בשלמי חגיגה, זה לא חובת היום, אבל זה כן לאכול בשר ברגל, היו מביאים קורבנות שלמים כדי שיהיה להם בשר, כן, לארוחה, לא רק לקורבן הפסח, כן, לליל פסח, אבל גם ביום למחרת, ובשאר החגים היו מביאים. אז המחלוקת בעניין הזה, לסמוך, האם מותר לסמוך על אלו, אבל ברור שמותר להקריב, כי כל העניין זה שנאכל בשר בחג. ועולת ראייה להיקרב, עכשיו בנוסף לקורבנות עולה, שהחובת היום, היו מביאים גם עולות ראייה, זה קורבנות עולה שהיו מביאים בעלייה לרגל. אז אלו, כן, על זה יש גם מחלוקת, האם מותר להביא אותם ברגל, כן, בחג, ביום טוב, או האם כדאי לחכות ליום למחרת, כן, שזה לא, זה עדיין החג, בוא נגיד בסוכות ופסח, אבל זה לא יום טוב, אוקיי? אז אולי לא ראוי להקריב את זה בחג, כן, ביום טוב, כי זה קורבן עולה ואין צורך יום טוב, נכון שזה צורך חג סוכו וצורך חג פסח, אבל מצד שני אפשר להביא את זה למחרת, אז אולי עדיף לא להביא את זה היום, אז זה המחלוקת בין בית שמי ובית הלל. בית שמי סברי, מה נקודת המחלוקת? וחגותם אותו חג להשם, זה הפסוק, מה לומדים מכאן בית שמי? חגיגה אין, עולת ראייה לא, חג להשם זה חג חגיגה, ולא עולת ראייה, אז נכון שהוא מסתמך על הפסוק, אבל גם מסתמך על זה שהחגיגה אנחנו אוכלים, והעולה אנחנו לא אוכלים, אז לכן נתיר מה של אוכל נפש ולא מה שלו. ובית הלל סברי, חג להשם, מה זה להשם? כל דבר להשם, זה כולל כל דבר של להשם, כולל קורבנות עולה, הרי עולת ראייה זה לחג, אז אפשר בעצם להקריב את זה אפילו ביום טוב. אבל, והנה באה הנקודה החשובה, שלא חילקנו, כשכתוב במשנה שלמים ועולות, לא דיברנו על איזה שלמים, איזה עולות, יש עוד שלמים ועולות שאנשים היו מקריבים ברגל, ומה זה, מה זה? נדרים ונדבות, כי מה אם אני נודרת משך השנה שאני רוצה להביא קורבן לבית המקדש, כן, אולי משהו קרה לי, רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, או כל מיני עניינים, שאני אומרת, אני נודרת להביא קורבן או או בנדר או בנדבה, אנחנו לא נדבר על כל ההבדלים עכשיו, נגיע לזה הרבה בהמשך, בגמרות אחרים ואחרות, אבל בעצם האנשים היו בעצם מביאים אותם לבית המקדש כשהיו עולים לרגל, כן? כי אני לא נמצאת בבית המקדש כל הזמן. כשאני מגיעה לעלייה לרגל, זה הזדמנות מצוינת להקריב עולות ונדבה, נדרים ונדבות. אבל בגלל שזה לא צורך יום טוב, זה לא כמו שמי חגיגה ועולת ראייה, שזה בשביל החג, אלא זה לא קשור בכלל, זה רק בגלל שאני נמצאת כאן עכשיו. אז לכן, נדרים ונדבות, כן, דברי הכל אין חייבים ביום טוב. אבל גם בית הלל וגם בית שמי, למרות שבית שמי אמר, מביאים שלמים ועולות וסומכים עליהם, הם לא דיברו על נדרים ונדבות, זה בטוח שאי אפשר. Okay, נראה שזה לא בטוח, כרגע ככה אנחנו אומרים, okay, זה מה שאולה אומר. וכן אמר רבה דבר אבא, גם הוא הסכים, נדרים ונדבות אין חייבים ביום טוב. Okay, זה דעה של שני תנאים לגבי המחלוקת ביניהם, שכולם מסכימים שעולות ונדבות, נדרים ונדבות לא מקריבים ביום טוב. מיטיבי, אבל מביאים עכשיו סתירה ממקור תנאי. אמר רבי שמעון בן אלעזר, כן אנחנו רגילים לשמוע את דעתו כאן, שיש לו תפיסה מסוימת של המחלוקת, לא נחלקו בית שמי ובית הלל על עולה,
שאינה של יום טוב, שאינה כחבה ביום טוב. ברור, עולה שאינה של יום טוב זה נדרים ונדבות של עולה. כן, נדרים ונדבות אני יכולה להביא בתור עולה או בתור שלמים. זה יכול להיות גם וגם. אז הוא עושה פיצול בין שלמים ועולות. אז הוא אומר, ברור שכולם מסכימים, כן, כמו שאמרתם, כן, עכשיו זה רבי שמעון בן אלעזר לפני עולה ורבה דבר אבא, אבל בואו נגיד שעל העניין הזה, כן, הם מסתדרים איתו. שאף אחד לא חושב שמותר להקריב קורבן עולה, שהוא נדר או נדבה ביום טוב. ועל שלמים שהן של יום טוב, שקריבים ביום טוב, גם קורבנות שלמים, כולם מסכימים, אם זה השמי חגיגה, ברור שמותר כי זה אוכל נפש. על מה נחלקו? על עולה, וזה מסורת קצת שונה מה, או מדייק יותר, כן, מאיפה שהמשנה שלנו דיברה, כן, הוא מחלק יותר. על מה נחלקו? על עולה שהיא של יום טוב, ועל שלמים שאינן של יום טוב. דווקא מחלוקת בעולת ראייה, שחייב חיוב של הרגע, וגם על שלמים שהם נדרים ונדבות, שדווקא יש מחלוקת בעניין, שבית שמאי אומרים, לא יביאו, בית הלל אומרים, יביא. בית הלל יגידו, מה, נדר ונדבה שהוא קורבן שלמים? בטח שמותר, כי זה אוכל נפש. אנשים יבואו בחג ויוכלו. אז לכן מותר גם ביום טוב. אז מה רואים מכאן? שדווקא נדר ונדבה של שלמים כן נקרב ברגל, אז זה הולך נגד מה שהוא למה. אז איך אפשר? אז בואו נראה. תרץ ואמא הכי, אפשרות ראשונה זה להגיד, אמר רבי שמעון בן אלעזר, לתקן את דבריו, ובאמת מה הוא אמר? כי אנחנו מזיזים את המשפט האחרון. מה המשפט האחרון שהוא אמר? אמר החלקו על עולה שהיא של יום טוב, ועל שלמים שאינן של יום טוב. כל הבעיה היו במילים האלו, על שלמים שאינן של יום טוב, שזה נדר ונדבה, שהם אומרים בעצם שבית הלל אומרים שאפשר להביא. זה בדיוק העניין, אז פשוט נזיז את המשפט הזה, נשים את זה בתחילת הברייתא, ונעשה כך. אמר רבי שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על עולה ושלמים שאינה של יום טוב, כאילו שזה כולל כל הנדרים ונדבות, שגם עולה וגם שלמים, שאין קריבים ביום טוב. ואז יוצא שלפי רבי שמעון בן אלעזר, אם נתקן את דבריו, שזה שאלה איך אנחנו יכולים לעשות זאת, אבל אנחנו מבינים תמיד שברייתות, כן, ציטטו אותם בעל פה, ולפעמים יש טעויות, אז כדי להסביר את דברי אולה ורבה דברה, והם פשוט משנים את דבריו ואומרים, תזיזו את המשפט שלמים, כן, שלמים שאינן של יום טוב, במקום להיות במקום איפה שיש מחלוקת, לא, זה דווקא במקום שאין מחלוקת, וכולם מסכימים שאי אפשר, ואז יוצא בדיוק מה שהם אמרו, שנדרים ונדבות, כולם מסכימים שלא קרבים ביום טוב. כי אז נמשיך ונקרא את כל השאר, ועל שלמים שאין של יום טוב, שקרבים ביום טוב, גם על זה הם מסכימים, זה עכשיו כל השאר תואם את מה שהוא אמר מקודם, על מה נחלקו, ואז המחלוקת רק על עולה שיש של יום טוב, דווקא על עולת ראייה. שבית שמאי אומרים לא יביא, ובית הלל אומרים יביא, וזה על פי בחגות ומחתור חג להשם, איך אנחנו מסבירים את המשפט הזה, כמו מקודם. זה אפשרות ראשונה להבין את הסתירה, כן, מהברייתא הזו נגד רבה דבר אבא ונגד אולה. אבל רב יוסף אמר, תנאי שקרת מעלמא, תנאי היא. אומרים, מה מפריע לכם? שרבי שמעון בן אלעזר חולק על אולה, או בעצם שאולה לא מסתדר עם דעה תנאית של רבי שמעון בן אלעזר, הרי זה לא אמור להפריע כי יש מחלוקת תנאים בנושא הזה. האם נדרים ונדבות חייבים ביום טוב? זה נושא מחלוקת בין תנאים. איך אנחנו יודעים? אז נביא שתי הוכחות. הוכחה ראשונה, נביא ברייתא, שמדבר דווקא שמותר לפי דעה אחת, ואז יהיה ברור, ובברייתא השנייה נראה שיש מחלוקת בנושא. אז הברייתא הראשונה, דתניא. שלמים הבאים מחמת יום טוב ביום טוב, okay, זה קורבנות שלמים שלמי חגיגה, בית שמאי אומרים, סומך עליהם מערב יום טוב, ושוחטם ביום טוב. ובית הלל אומרים, סומך עליהם ביום טוב, ושוחטן ביום טוב. Okay? קודם, כרגע זה לא קשור, כן? כרגע אנחנו מדברים על שלמים שבאים מחמת יום טוב, שבית שמאי אומרים, עושים את הסמיכה מלפני יום טוב, כן? כי זוכרים במשנה ראינו, הוא לא מתיר סמיכה, כי זה שימוש בבהמות. אז עושים את הסמיכה מערב יום טוב, ושוחט אותם ביום טוב, כי זה לצורך אחד, כי זה שומע החגיגה. בית הלל אומרים, אפשר לסמוך ביום טוב ולשחוט ביום טוב. כל העניין של הסמיכה וכל המחלוקת הזאת, נראה מחר, הדיון בגמרא מחר. אבל, הנה הנקודה שלנו כרגע, אבל נדרים ונדבות, דברי הכל, אין קריבים ביום טוב. אז הנה רואים,
כן, שוב, בואו נעשה סיכום. לפי רבי שמעון בן אלעזר, ראינו שזה דווקא מחלוקת בין בית הלל ובית שמאי, ובית הלל התיר נדרים ונדבות שקריבים ביום טוב. כן, ולפי הדעה התנאי הזה, כן, רק שנייה, כן, אבל נדרים ונדבות אין קריבים ביום טוב. רק שנייה, לא, אולי אני אתבלבלת שנייה. נדרים ונדבות, דברי הכל אין קריבים, לא נחלקו על עולה שאין של יום טוב, נכון, בדיוק. בגרסה הראשונה של רבי שמעון בן אלעזר, לפני שכן תיקנו את זה, דווקא בקטגוריה של איפה שהם חוקים, ובית שמאי התירו, זה היה בקורבנות נדבה, כן? נדבי שלמים. וכאן רואים שכולם מסכימים שלא קריבים, אז הנה רואים שרבי שמעון בן אלעזר אמר ככה, והתנה באותה ברייתא כאן שציטטנו אומר אחרת. ובזה פותרים את הבעיה, ולא רק שם, אלא גם הנתנאי כי הנתנאי. עכשיו אומרים, בואו נראה לכם ברייתא, ששם יש דווקא מחלוקת בין תנאים גם בנושא הזה, האם נדרים ונדבות קריבים ביום טוב. עכשיו נביא ברייתא ארוכה, ולאט לאט הגמרא תבין כל הנושאים שיש במחלוקת בברייתא הזאת, יש מחלוקת בין שלושה, בכל מיני עניינים, ולאט לאט נתחיל להבין, ובאמצע הדיון אנחנו נראה שדווקא יש מחלוקת בין שניים מתוכם לגבי האם נדרים ונדבות קריבים ביום טוב או לא. אז בואו נתחיל עם הברייתא, ושוב כשאמרתי, נבין את הברייתא, ושוב הנקודה החשובה לענייננו, שיש מחלוקת בין שני תנאים, האם נדרים ונדבות קריבים ביום טוב או לא. דתניא, הם מביאים תודה בחג המצות מפני חמץ שבא. Okay, בואו נתחיל עם רקע. קורבן תודה היו מביאים עם 40 לחמים. עכשיו, 40 לחמים זה המון, וחלק מהם היו חמץ, וזה, כן, יש רק שני קורבנות בכלל שמביאים חמץ, אחד זה שתי הלחם, אחד זה קורבנות, קורבן תודה. אז אסור להביא את זה בחג המצות, כי יש הרבה לחמים שצריכים לאכול אותם, הם חמץ, ואסור לאכול חמץ מחמש שעות ביום. אז אם כן, כן, לפי, כן, גזרו אפילו שעה רביעית, אבל שלא נכנס לכל העניינים, זוכרים את זה מתחילת מסכת פסחים. אבל בעיקרון, אין הרבה זמן ביום להספיק, אז בערב פסח לא מביאים, איך אנחנו יודעים את זה? כי בתפילה שלנו אנחנו לא אומרים מזמור לתודה, לא בערב פסח ולא בצופרים, כן, היה רק עכשיו, בערב יום הכיפורים, כי גם אי אפשר לאכול את זה, בדרך כלל היה לוקח זמן כדי לאכול, ולא היה מספיק זמן לפני יום הכיפור, וגם לא לפני פסח, בכדי לאכול. אז לכן, כן, המזמור לתודה זה כנגד קורבן תודה, ולכן אנחנו לא אומרים את זה ביומיים אלו בשנה. כן, ולא בכל חג הפסח, אבל גם לא בערב פסח. אז הם מביאים תודה בחג המצות, אוקיי, עכשיו אי אפשר לא רק בערב פסח, גם בכל חג המצות, מפני חמץ שבא. ולא בעצרת, מפני, נראה עוד דקה שהם, אני הקדמתי את המאוחר, כרגע אומרים רק חג המצות, עוד מעט נראה שזה מדובר ביהודה לגם ערב פסח, ולא בעצרת, מפני שהוא יום טוב, ואסור להביא בשבועות. גם כי מי שחייב קורבן תודה, הוא רוצה להביא קורבן תודה, כן, זה נדבה, הוא רוצה להביא קורבן נדבה, כן, היו זמנים מסוימים שאנשים אמרו, כן, שהיו מביאים קורבן תודה, שבימינו אנחנו אומרים ברכת הגומל בדברים האלו, ואם קרה לנו אירועים כאלה, ולא בעצרת, ולא בחג השבוע, מפני שהוא יום טוב, כי אסור להביא ביום טוב. אבל מה רואים? כן, נדר ונדבה אסור להביא ביום טוב. אבל מביא אדם תודתו בחג הסוכות. אז לכן אפשר להביא קורבן תודה בחג הסוכות. רבי שמעון, זה תנא קמא. רבי שמעון אומר, שוב, אנחנו עדיין לא מבינים הכל, לאט לאט נבין, קודם נצטט את הברייתא, אחר כך הגמרא תדון בכל החלקים של הברייתא. רבי שמעון אומר, הרי הוא אומר, בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות. מה הפסוק הזה? אנחנו בדברים ט"ז. זה מתחיל עם נושא של חג הסוכות בפסוק י' ג', חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים וכו', ושמחת בחגיך וכו', שבעת ימים תחוג וכו', שלוש פעמים בשנה יראה כל זוכר פני השם אלוקיך במקום שיבחר בחג המצות, בחג השבועות ובחג הסוכות, ולא יראה פני השם ריקם, איש כמנה ידו כפקת השם אלוקיך אשר נתן לך. כאילו הרעיון כאן זה גם להביא קורבנות בימים האלו, ונגיע לזה בהמשך. Okay, אז אם כן, כל שבא, עכשיו עושים הקש כאן, כל שבא בחג המצות, בא בחג השבועות ובחג הסוכות, כן? אם זה משהו שאפשר להקריב בחג המצות, אז מותר להקריב בשאר החגים. כל שלא בא בחג המצות, שזה מה? קורבן תודה?
אז אינו בא בחג השבועות ובחג הסוכות. אז שוב נצטרך להסביר את זה קצת יותר בהמשך. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, מביא אדם תודתו בחג הסוכות, ויוצא בידי חובתו משום שמחה, ואין יוצא בה משום חגיגה. הקורבן תודה יכול להיות גם, הקורבן תודה יכול לחשב גם לקורבן תודה, וגם לחלק משלמי שמחה שאנשים היו מביאים ברגל, כי שניהם הבעלים אוכלים. אבל אי אפשר לצאת ידי חגיגה, כן, שזה נצטרך להבין מה זה אין יוצאים בה משום חגיגה, מה הכוונה כאן, נבין את זה בהמשך. אוקיי, אז עכשיו בואו נחזור לברייתא שלא בדיוק הבנו. לעלת, אמר, אין מביאים תודה בחג המצות מפני חמץ שבה. אז הגמרא אומרת, פשיטה, פרור שאי אפשר, הרי זה חמץ, אנחנו לא אוכלים חמץ בפסח. למה צריך ברייתא להגיד לנו את זה? אמר רבה, דברי את רב יצחק, ואמר לה רשום אבא אבא, הכה בארבעה עשר עסקינם, כמו שהסברתי מקודם, וכסבר אין מביאים קודשים לבית הפסול. בעיקר הייתי יכולה להביא קורבן תודה בבוקר, אבל מה הבעיה? כן, לפני שחל איסור אכילת חמץ בערב פסח, אבל מה הבעיה? רוב הסיכויים שאני לא אוכל את כל הלחמים האלו, הם עשרה לחמים ממש גדולים. אם כן, רוב הסיכויים אני לא אספיק. אם כן, זה בעצם אני יודעת מראש שאני אביא קודשים לבית הפסול, זאת אומרת, אני לא אספיק לאכול, הם יהפכו לנותר, אני אצטרך לשרוף אותם, אי אפשר מלכתחילה לעשות כזה דבר, ולכן לא הביאו, וזה היה החידוש של המשנה, של הברייתא. ולא בעצרת, מפני שהוא ביום טוב, מפני שהוא יום טוב, זה אני כבר הסברתי, כסבר, נדרים ונדבות, אין חייבים ביום טוב, אז זה ברור, כן? הוא אומר, לא להביא ביום טוב, כי זה נדר, או נדבה, כן? זה סוג של, ואם כן, לא מביאים בחג, כי זה יום טוב. אבל מה עם העניין, אבל מביא אדם תודתו בחג הסוכות? אימא, מתי בחג הסוכות? אילם ביום טוב עצמו, ברור שאי אפשר. האמרת, ולא בעצרת משהו יום טוב, לכן גם לא בסוכות, מפני שהוא יום טוב, ביום טוב של סוכות. אלא בחולו של מועד. לכן, החידוש זה, אפשר להביא את זה בסוכות בחול המועד. אז הפעם היחיד שאפשר להביא קורבן תודה לבית המקדש בחג, כן, ששוב, אנשים לרוב היו מביאים את זה בחג, זה יוצא רק בחג הסוכות, קורבן תודה. כן, שוב, יש נדרים ונדבות בסוג אחר, אבל אם זה קורבן תודה, רק בחול המועד של חג הסוכות. עכשיו, בואו נמשיך הלאה. רבי שמעון, בואו נסביר את רבי שמעון. הרי הוא אומר בחג המצות ובחג השבועות ובחג הסוכות, כל שבא בחג המצות בא בחג השבועות ובחג הסוכות. כל שלא בא בחג המצות אינו בא בחג השבועות ובחג הסוכות. זה הדברי דברה בברית. מה תקיף לרבי זר? זר אומר, רגע, אני לא בדיוק מבין. השת סילוטי מסלטינה, נדרים ונדבות מבעיה? אם מותר לנו, כן. מה זה סילוטי מסלטינה? יש פירושים שונים, אנחנו נלך עם רשי. אם סילוטי מסלטינה לוקטים עצים בשדה מן המחובר בחולו של מועד, כן, זה הכל נדון במועד קטן, כל הדברים שמותרים בחול המועד, כן, כרגע אנחנו עוסקים ביום טוב, כן, במסכת שלנו, שם מדברים על מה מותר בחול המועד, אז מותר לקצות עצים מן המחובר במועד לצורך המועד. אז גם כאן זה לצורך המועד, אז למה שבעצם, כן, למה יש אפילו לשאול לגבי נדרים ונדבות? זה לא מובן. אז אמר רבי, כאילו ברור שיהיה מותר, כאילו מה פתאום אנחנו אוסרים להביא בחול המועד סוכות את הנדרים ונדבות, זה לא הגיוני בכלל, הרי כל מיני דברים מותרים בחול המועד, אז למה שנגיד שאסור להביא קורבן תודה? זה ממש מוזר. אז אמר רבי, בהקרבה כולם עלו פליגית דשאר, הוא אומר, ברור שמותר להקריב בחול המועד. היא פליגי, מה המחלוקת? אז זה נושא אחר לגמרי, על מה הוא מדבר? כי פליגי למת המלא בבלטה אחר. אז לפני שנמשיך, אני רק רוצה שיהיה ברור, אם זה יוצא, גם לפי תנא קמא, גם לפי רבי שמעון, כי אני רוצה להתמקד בנושא שלנו, לפני שנסתם מהנושא, שניהם אומרים שאי אפשר להקריב ביום טוב, קורבן תודה, כן? רק בחול המועד יהיה מותר לפי רבי שמעון, כן? אבל, או בעצם, לפי תנא קמא זה יהיה בחול המועד, כאן נצטרך להבין למה הוא חושב שחול המועד יהיה אפשר, ובעצם נגיד הוא לא חושב שחול המועד יהיה אפשר, כנראה הוא חושב שאפשר, כי שוב, נדרים ונדבות, אסור להקריב ביום טוב, אבל מותר בחול המועד. עכשיו, מה העניין שהוא מדבר על חג הסוכות, בכל שבא בזה, לא בא בזה, ומה, על מה הוא מדבר? הוא דווקא מדבר על הלכה אחרת. כתוב בתורה, אני אקריא את הפסוק, שמתי את זה בדף, בדברים פרק כ"ג או פסוק כ"ב, כי תדור נדר להשם אלוקיך, לא תאחר לשמו, כי דרוש שידרשנו השם אלוקיך מעמך, והיה בכך חטא. אם תנדרו נדר, קורבן, כן, אז אל תאחרו לשלם. מה זה לאחר?
כן, זה יכול להיות. יום, יומיים, שבוע, חודש, שנה, יותר, מה זה בעצם? בגלל שאנשים באו ברגל לבית המקדש, אז הם עשו את הדין הזה קשור לרגל. אבל יש מחלוקת איך. אז הם אומרים, מי שעושה נדר הוא נדבה, אוקיי? וכאן נראה שיש מחלוקת בין שלושת התנאים, למרות שלא ראינו את זה על הפשט כאן, עומד מאחורי הדברים שלהם מחלוקת בנושא הזה. אז בואו נסביר. אז אומרים, אז לגבי להקריב בכל המועד, ברור שמותר. כי פליג למי כמלא בבלת האחר. מה זה אומר? תנא קמא סבר, עכשיו בואו נחזור לדעה הראשונה. שלוש רגלים, אמר רחמנא, אפילו שלא כסדרן. זאת אומרת, אם נדרתי מתישהו משך השנה, יש לי שלושה רגלים, אז אם זה לפני סוכות, אז יש לי סוכות, פסח, שבוע. אם נדרתי לפני פסח, יש לי פסח, סוכות, שבוע, כן? התאריך האחרון זה יהיה לא שנה שלמה, זה שנה של רגלים. צריך לעבור שלושה רגלים, ואז אם עברתם שלושת הרגלים מהיום שקבעת, כן, השלושת הרגלים הבא, את עברת הבעלת האחר. זה תנא קמא. רבי שמעון סבר, כסדרן אין שלא כסדרן לא. זה כשהוא דיבר ואמר, כל שבא בחג המצות, בא בחג השבוע ובחג הסוכות, כל שלא בא בחג המצות, אינו בא בחג השבוע ובחג הסוכות, הוא דיבר על זה. מי שנדר לפני פסח, כן, והוא כבר התחייב בחג המצות, אז יש לו מצות, כן, פסח, שבועות, סוכות. ובזה נגמר. אבל אם הוא נדר לא בא בחג המצות, כלומר הוא נדר לאחר חג הפסח, יש לו עוד שנה בעצם. מה שיש לו זה לפי הסדר בפסוקים, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, הוא צריך שלושה כסדר עד שהוא עובר הבעלת האחר. אז אם נדרתי, בוא נגיד, לפני סוכות עכשיו, אז יש לי סוכות, פסח, שבועות ועוד סוכות, אוקיי? רק כסדרן. רבי אלעזר ורבי שמעון אומר, מה הדעה השלישית? מביא אדם תודתו בחג הסוכות. אז בוא, כן, אז זה היה המחלוקת בין תנא קמא ורבי שמעון במשפט הזה לגבי, הרי הוא אומר בחג המצות וכל זה, זה המחלוקת. האם צריך כדי לעבור הבעלת האחר כסדר? או לא כסדר, כן? האם צריך להתחיל מחג המצות, כן? צריך רצף של שלושתם בכדי לעבור, או צריך שלושה, כן, בסדר, אבל לא שמתחילים עם חג המצות. עכשיו בואו נעבור לרבי אלעזר ורבי שמעון, כי שוב, מה אנחנו מחפשים? בואו נזכר, מחלוקת בין נדרים ונדבות קריבים ביום טוב או לא. עד עכשיו ראינו שלפי שתי הגישות הראשונות, לא קריבים ביום טוב. אז בואו נראה את דעה השלישית. מה הוא אמר? מביא אדם תודתו בחג הסוכות. אימת, מתי בחג הסוכות הוא מביא לפי דבריו? אילמת בחולו שמועד, היינו תנא קמא. אם נגיד שזה רק חול המועד, הרי זה מה שתנא קמא ורבי שמעון אמרו. אז כנראה, אלא ביום טוב, וכסבב, נדרים ונדבות קריבים ביום טוב. הנה בדיוק נקודת המחלוקת בין התנאים, בשביל זה הבאנו את כל הברייתא הארוכה המסובכת הזאת, שהנה רואים שהוא סובר שנדרים ונדבות קריבים ביום טוב, כי כשהוא אומר מביאים את זה בחג הסוכות, הוא כנראה מתכוון לכך שהוא יכול להביא אפילו ביום טוב. ואם כן, זה מחלוקת תנאים, ובזה הוכחנו. אבל נצטרך להבין את שאר דבריו, ומה ישנה חג הסוכות דנקת, למה הוא דווקא אמר חג הסוכות, רבי אלעזר ורבי שמעון לטעמי, דתניא רבי שמעון אומר, לא יאמר חג הסוכות שבו הכתוב מדבר. בפסוקים שאני ציטטתי מקודם בדברים, תציין, זה מתחיל עם חג הסוכות. ואז שוב בסוף כתוב חג המצות, חג השבוע וחג הסוכות. אז חג הסוכות מופיע פעמיים. למה? אז אומרים רבי שמעון, זה לא רבי אלעזר ורבי שמעון, קודם מתחילים עם רבי שמעון. רבי שמעון אומר, לא יאמר חג הסוכות שבו הכתוב מדבר, הרי זה מיותר. למה נאמר? ממש שזה אחרון, זה בדיוק מה שראינו ברבי שמעון. זה תמיד האחרון בדין שבעלת האחר, הוא מקשר את זה לדין שבעלת האחר, תמיד זה לפי הסדר, מצות, כן, שבועות, וכן, פסח, שבועות, סוכות, לגבי בעלת האחר זה חייב להיות על הסדר, זה תואם את מה שהוא אמר מקודם. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, לומר שזה גורם. הוא דווקא אומר, לא, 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 זה גורם, מה זה אומר, זה גורם? רש"י אומר את בעלת האחר שאפילו נדר לפני החג כיוון שעבר על החג הסוכות עובר. יש לו דעה שלישית בנושא, זה לא שצריך לעבור שני הרגלים כדי להיות חייב על בעלת האחר, אלא חג הסוכות זה החג שקובע איסור בעלת האחר. ברגע שעוברים חג הסוכות, לא משנה מתי נדר, יכול להיות לדור ממש לפני חג הסוכות. הגיע חג הסוכות, לא שילמת, לא עשית את הנדר, את כבר עברת. אוקיי? אז זה המחלוקת בין שלושתם, האם זה לפי הסדר, כן, האם זה
האם זה שלושה, כן, מהיום שנדרת, זה תנא קמא, האם זה שלושה לפי הסדר שעוברים פסח, שבועות, סוכות, האם זה רק סוכות וכבר מתחייבים. שוב, נדון קצת יותר בזה בהמשך. עכשיו, המשפט האחרון, ושוב, כל זה הבאנו לא בשביל המחלוקת הזאת, רק כדי להראות שיש מחלוקת כאן, נדרים ונדבות חייבים ביום טוב או לא, וזה טיפל בבעיה של אולה שסתר את רבי שמעון בן אלעזר, בעצם שדברי רבי שמעון בן אלעזר, התנה היו, היוו סתירה לדבריו, אומרים זה לא בעיה כי זה מחלוקת תנאים, אז אולה סובר כתנה אחר בנושא. משפט אחרון, ויוצא בה משום שמחה ואין יוצא בה משום חגיגה, זה מה שרבי אלעזר אמר, כשמביאים קורבן תודה בחג הסוכות, פשיטה, דבר שבחובה הוא, ברור שלא יוצאים ידי חובת חגיגה, הרי שלמים, שלמי שמחה זה רשות, אבל קורבנות חגיגה זה חובה. אז אם כן אומרים, זה דבר שבחובה, וכל דבר שבחובה אינו בעיה למן החולים. הרי אי אפשר לקחת משהו בהמה, שהקדשתי כבר לקורבן תודה, ולהגיד אני יוצאתי די חובת מצווה אחרת, קורבן חגיגה, קורבן חגיגה צריך לבוא ממשהו שלא היה מוקדש מסיבה אחרת. אוקיי? אז מה הם עונים? לא צריך עד אף אגב דה פריש, כי דבר מיני רבי שם בן לקיש מרבי יוחנן, ונגיע לזה מחר, הוא אומר, אפילו אם הוא מפרש, שהוא מקדיש את הקורבן תודה הזה להיות גם קורבן חגיגה, גם אי אפשר. זה החידוש כאן. ברור שאם הוא לא אמר כלום, והוא כבר כן הקדיש את זה לקורבן תודה, ברור שהוא לא יכול להשתמש לקורבן חגיגה, אבל כאן זה בא ללמד לא רק זה, אלא אפילו אם הוא פרש מלכתחילה, שהוא רוצה להשתמש בבהמה הזאת כקורבן תודה, וגם כחגיגה, הוא לא יכול, ונראה את כל זה בהמשך מחר. אוקיי? אז שוב, להיזכר בעניינים, כל הרעיון שהבאנו את זה, זה היה כדי להבין שיש שתי אפשרויות להבין את המחלוקת בית שמאי ובית הלל, אם שניהם מסכימים שנדרים ונדבות, דברים שכן וולונטריים, שאני נדבתי ורציתי להביא למקדש וזה אחר ברגע, כן אני רוצה להביא, האם מותר לי להביא את זה ביום טוב, או האם לפי כולם, כן, האם זה מחלוקת בית שמאי ובית הלל, או האם לדעת כולם אי אפשר להביא. כי קורבנות עולה ברור שאי אפשר, השאלה קורבנות שלמים, בגלל שאני יכול לאכול את הבשר ביום טוב, אז אולי מותר לי, ועל זה יש מחלוקת תנאים, האם כן או האם לא. אז נסיים להיום ונמשיך מחר. להתראות.